איך שעניין של ביאת המשיח זה עניין כל כך חשוב, שזה עיקר בדת, וזה גם מי שאין מאמין בו, אין לו עולם הבא, והוא נקרא כופר בתורה ובמשה רבנו. זה מאוד מעניין איך יש מפורש, והוא הסמק, שהוא מדבר אחד מאמוני המצוות, והוא כותב במצווה א', הוא שואל שאלה. יש גמרא בשבת, דף ל"א, שהגמרא שם אומר, כשנשמה עולה למעלה, אחרי שהוא נסתלק מעולם הזה, וזה נשלם מעבודתו, שואלים אותו 3 שאלות. אם הוא קבע זמן ללמוד תורה, זה עניין אחד וזה מאוד חשוב. שאלה שנייה, שואלים אותו אם הוא עשה מתן עם אחרים עסק באמת, בלי כל מיני שטויות, ולא גנב, לא גזל, כל דברים האלה, הוא היה ישר בעסק. זו שאלה השנייה. ושאלה השלישית, זה היה שאלה אם הוא ציפיסו לישוע, אם הוא האמין והוא חיכה לביאת המשיח. שואל הסמק, איפה כתוב בתורה שאנחנו צריכים להאמין בביאת המשיח? וזה כל כך חשוב, עד שאם יש רק 3 שאלות ששואלים את הנשמה, זה אחד מהשאלות. איפה כתוב בתורה שצריכים להאמין בביאת המשיח? ותשמע מה שהוא כותב. הוא עונה על השאלה ככל יהודי בהקדם שאלה אחרת. מה השאלה? הוא שואל שאלה על 10 הדיברות. זה 10 הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו, והקדוש ברוך הוא בעצמו הוא אמר את 2 הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוקים אחרים. אז הוא שואל, שהוא מבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהאיסור לא יהיה לך אלוקים אחרים. זה פשוט, לא לעשות עבודה זרה ולא לעבוד אותו. אבל מה המצווה? מה זה החשיבות שהקדוש ברוך הוא אומר בעצמו לכולם, אנוכי השם אלוקיך? יש מצווה קשור לעניין של אנוכי, או זה רק שהקדוש ברוך הוא מגלה עצמו לכלל ישראל? תשמע מה שהוא עונה. הוא כותב, בזה הלשון, שהקדוש ברוך הוא רוצה שישראל צריכים להאמין בביאת המשיח. כשם שאני רוצה שתאמינו בי שאני הוצאתי אתכם, כך אני רוצה שתאמינו בי שאני השם אלוקיכם, ואני אותי וקרבתי אתכם לישיעכם. תשמע, הוא מפרש שהיסוד של כל התורה, מה שקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לעם ישראל, אנוכי השם אלוקיך, זה הציווי על כלל ישראל שאנחנו צריכים להאמין בביאת המשיח. רואים מזה החשיבות שקדוש ברוך הוא נותן לעניין על אמונה בביאת המשיח, שזה היסוד של 10 הדיברות, ולכן מי שאין מאמין בו כופר בתורה ובמשה רבנו. זה הכל מהספרים. אבל באמת אנחנו לא תירצנו על עצם העניין. למה זה כל כך חשוב? להאמין בקדוש ברוך הוא זה מובן. בן אדם שלא מאמין בקדוש ברוך הוא אין לו קשר ליהדות. עוד עניין, אמונה במשה רבנו, שהוא כתב את התורה. בן אדם שחושב שמשה כתב את התורה בעצמו, אם כן אין לו קדושה ואין לו חשיבות, אי אפשר לדייק ממנו הלכות וכל מיני דברים, אז כמובן בן אדם שלא מאמין שמשה כתב את התורה בנבואה והכל,
אז אין לו קשר ליהדות. מה אם הוא חושב שלקדוש ברוך הוא יש גוף חס ושלום? אז כמובן אין לו חלק ביהדות. זה דבר מאוד פשוט, שכולם וכולנו מבינים את העניין. אבל מה אם אני יהודי, שומר תורה ומצוות, כל שבת אני לומד, ואני הולך לבית כנסת ומתפלל, ואני בן אדם מאוד ישר, ואני לא עושה צחוקים בעסק וכל מיני דברים, ואני בן אדם טוב, נותן צדקה והכל. יש דבר אחד, שאני לא מאמין שיהיה זמן של ביאת המשיח. אני מאמין שיהיה זמן שהנשמה נסתלק והולך לגן עדן וזהו. אני לא מאמין שבעולם הזה יהיה תקופה של ימות המשיח. אני לא מאמין בזה. זה נשמע מאוד רחוק. זה נשמע כאילו אנחנו רוצים שיהיה תקווה בעם. לכן אנחנו אומרים להם שיהיה זמן של ביאת המשיח. אבל באמת זה לא יהיה. וזה לא נוגע בי שזה לא יהיה. אני מאמין בקדוש ברוך הוא בין כך. אני לא צריך את השכר של ביאת המשיח. אני מאמין בו כיוון שאני יהודי ואני עובד את השם. הולך 3 פעמים ביום להתפלל במניין. מניח תפילין רש"י ורבנו תם. אני מגדל זקן, לובש כיפה, לובש הכל. אני נראה מאוד חשוב. אני יודע הלכות. אני יכול להיות גם רב בישראל והכל. סמיכה על רבנות והכל. יש עניין אחד שאני לא מאמין בביאת המשיח. למה זה כל כך חשוב? עד שאומרים על בן אדם הזה שאין לו חלק לעולם הבא, שהוא כופר בתורה ובמשה רבנו, הוא עובר על עיקרי הדת, זה מאוד חמור לדבר שנשמע מאוד קטן. להבנת העניין, אני לא אומר שאמונה בביאת המשיח זה קטן, אבל לערך העונש, זאת אומרת שהוא כופר ואין לו חלק לעולם הבא, זה נשמע מאוד חמור לדבר שלפי הכל זה מאוד קטן. הוא לא עובר, הוא לא עושה עבודה זרה וכל הדברים האחרים, לא חורב את הדת, הוא רק לא מאמין בביאת המשיח. אז למה? באמת זה כל כך חשוב להאמין. זה עניין מאוד עמוק. ויש בתורת הרב לא הרבה מקומות שהרב מדבר על זה.